לפעמים. אני בסך הכל בחורה פשוטה מרמת גן. ההיסטוריה בוחרת בשבילך. לא ביקשתי את התפקיד הזה, התפקיד הזה הוטל עליי. את תפקיד חייך. משפחת המלוכה מלכותית מתמיד. יס ויודעים מציג. אנחנו מחובר למשפחת המלוכה הישראלית. יוהן סבסטיאן שטראוס. אורנה בנאי. איפה רב הסכין חומוס? רמי ורד. שנסב על השולחן? בן רביאן. הילה אברמוביץ' שלוט, סתמי כבר! ומשה פרסטר. איך אני מחר נעבור קורס קצר של למידת כללי הטקס ונימוסי שולחן. המשפחה הכי ישראלית. רגע! בקומדיה הכי שולטת. הנה העם נשואות אל הארמון הזה. אנחנו חייבים להימנע ממצבים מביכים. משפחה שולטת, סדרה חדשה, בקרוב, ב-YES VOD.